אנחנו כאן עם יעקב בן מוישה, ויש לו מסר לתושבים בשדרות רוטשילד. כן, בוא תגיד לנו מה המסר שלך. מסר לבעלי הכלבים בשדרות רוטשילד, שבאים מוקדם ועושים צרכים עם הכלבים שלהם, ולא אוספים את זה, ואחר כך זה מטרד, במיוחד בקיץ, באים זבובים, וזהו. סליחה על השאלה, אבל יצא לך לדרוך על דבר שכזה? יצא. לפעמים אתה לא שם לב ואתה יכול. תודה רבה לך. שלום, יום טוב לכם.